שלום, שמי טלי בר לב ציון מחברת Customer Obsession, שעוסקת בליווי ארגונים, בגיבוש אסטרטגיות ויישום אסטרטגיות של חוויית לקוח. אני מזמינה אתכם לקחת חלק בסמינר שיערך ב-5 באפריל, במסגרת כנס השירות של המיל. את הסמינר אני עורכת יחד עם הילד טראם, שבעצם אנחנו נעסוק בעולם החדש, איך להישאר רלוונטי בעולם החדש. כשבעצם אנחנו כל הזמן רואים את השינויים הטכנולוגיים שקורים במהירות עצומה, ומצד שני, כל המחקרים שעוסקים בחוויית לקוח מדברים על זה שהדבר המרכזי שמשאיר את הלקוח בארגון זה החיבור הרגשי שלו. אז איך בעצם נמצאים בשני העולמות האלה ואיך מביאים לארגון את הכלים החדשניים ביותר שמייצרים חיבור רגשי אמיתי עם הלקוח? מזמינות אתכן לקחת חלק בסמינר, להתראות שם.